מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג, מתאגנות להם במחבת, קציצות פירי תפוחי אדמה, עם בצל מטוגן ועשבי טיבול, הם גם קשרות לפסח, או בגרסה הפרווה, או הטבעונית לבחירתכם, ויש לכם יופי של קציצות טעימות ומפנקות לכל המשפחה. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים מפנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו נסו ותהנו, בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח וקלי קלות, אני ליקרביץ, והיום אני רוצה להכין קציצות פירה מאוד קלות להכנה, מפירה בסקית, מי שמתעקש שיעשה פירה מתפוחי אדמה ועם אחותם ויכין. אז אני מטבח בקלי קלות, לפעמים צריכים להכין דברים בקלי קלות מהירים ו... ככה זריזים ומפנקים. אז כך, תחילה אני לוקחת פירה, אבקת פירה, אוקיי? האבקה הזו היא מלוכה כבר, אז תיזהרו, אם יש לכם אבקה שהיא מלוכה, לא להוסיף יותר מדי מלח או לא להוסיף בכלל. אני אקח כוסות כאלה, זה 50 גרם של אבקה, אתם רואים? היא כבר עם מלח ונראה לי... עוד איזה תבלין, אולי אבקת מרק. 2. תלוי כמה אתם רוצים להכין. 3. 3 כוסות, אתם יכולים גם 4, אוקיי? אז מי שטעם ואין מלח באבקה שלו, אז שיוסיף. מעט של פלפל שחור. אפשר גם אבקת בצל או אבקת שום. נוסיף כאן פפריקה חריפה מעט, מעט של כורכום לצבע, לא חייבים, שמן זית, למרות שאפשר להכין את זה או בתנור או מטוגן, כף 2. אז אני בכל אופן מוסיפה שיהיה גם טעים בפנים. עכשיו, בצל מטוגן, אתם יכולים לתגן בצל אחד מטוגן, קצוץ לקוביות דקות, לתגן עד הזווה ולהוסיף. עכשיו לי יש כאן בצל, במקפיא, בא בקוביות, זה כפוא, אני שמה, כי אני צריכה להוסיף כאן מים רותחים, אז זה עם מס, בערך 2-3 קוביות, אוקיי? עכשיו אני אוסיף מים רותחים מהקומקום, אז כמה שנתפס. אם הוספתם יותר מדי מים, אז אתם יכולים להוסיף עוד אבקה. בואו נראה. נראה לי בסדר, אוקיי? אז אני אתן לזה להתקרר. אתם רואים, זה ספג את המים. אני אתן לזה קצת להתקרר, ואז אני אוסיף עוד פה טעמים. יש גם אבקה כזאת שבאה בסקיות, בקופסאות קרטון, בסקיות כאלה, אתם רואים? אז זה גם בסדר גמור. פה בסקיות האלה אין מלח ופלפל. אפשר להשיג עם בצל. כן? אז עוד מעט שזה כבר יתקרר, אני אוסיף עוד דברים, ו... מתחשק לי להכין יותר, אז אני אוסיף עוד כוס אחת של פירה. אז יש לנו כאן 4 כוסות, וכמובן להוסיף עוד מעט של מים רותחים. זהו, אני מערבבת. בינתיים אתם יכולים לשים, לקצוץ פטרוזיליה או שמיר כחצי כוס. אוקיי? אז זה מוכן שיתקרר, אנחנו נוסיף את שאר החומרים. לאחר שהכנו את העיסה וזה יתקרר, אוקיי? יותר קר. עכשיו אני לוקחת או פטרוזיליה או שמיר, כמה ענפים. זה תלוי אם אתם רוצים לעשות את זה יותר עם עשבי טיבול, אז אפשר גם ככוס של פטרוזיליה או שמיר קצוצים.
מי שאוהב שמיר, אז יכול יותר, עם פטרוזיליה גם. אוקיי? עכשיו אנחנו לוקחים את העיסה, את קררה. אם זה יותר מדי ככה קשה, אז אפשר להוסיף כאן ביצה. אוקיי? עכשיו אני מערבבת. אני מוסיפה כאן קמח מצות. כף, שתיים, שלוש. אפשר גם ביצה כפי שאמרתי, אבל תצטרכו אולי יותר קמח מצה. מערבבים היטב. אתם תואמים לפני הביצה שזה הכל מאוזן, מלח, תבלינים והכל. אוקיי? אז לערבב היטב ונמשיך. עכשיו לטבילה, אני לוקחת ביצה אחת בתוך קערה, טיפה של מלח ופלפל. מלח, טיפה קטנה, ופלפל, כרבע כפית של מלח, מעט של פלפל שחור. אפשר להוסיף פה טיפה של מי ברז, שהיא לא תהיה יותר מדי צמיחה, ככפית, אם רוצים, של מי ברז. בקערה השנייה, או צלחת, כמובן, את הקמח של המצות. Okay. ועכשיו מה שאני עושה בעצם, אני טובלת בביצה ובקמח מצה. אז כמובן ידיים קצת רטובות, שלא יהיה לנו ככה דביק. אתם יכולים להכין לכם כלי מים או פשוט להרטיב את הידיים, אבל תכינו כלי עדיף. תיקחו בערך משהו כמו כדור של פינג פונג. אתם רואים, העיסה די יציבה. כן? ואני קצת מועכת, טיפה. תלוי, אתם יכולים יותר שטוח, פחות שטוח. ואני תחילה יכולה קודם פה ואחר כך בביצה או ההפך. אז בזהירות, שהקציצה לא תתפורר. אתם רואים? וישר לקמח המצה שלנו. אפשר ביד אחת שלא נגע בביצה להפוך בזהירות ולחסות בעיסה שלנו, בקמח מצה, לגלגל. אתם רואים? עכשיו ניתן לאפות אותם בתנור שחומם ל-180 מעלות, לקחת נייר אפייה, תבנית אפייה, לשמן אותו בשמן זית, לשים את הקציצות ולהתיז עליהם שמן זית או לרסס אותם בספרי, ולאפות אותם בערך כ-20 דקות עד שזה זוב. אוקיי? אז זה קציצה אחת. עכשיו מי שטבעוני יכול בלי ביצה, אלא ישר בקמח המצה, קצת שהקציצה מהידיים תרטב לכם טיפה, שהיא תהיה לך, כדי שהפירורי המצה יתפסו על הקציצה עצמה. אוקיי? שזה ידביק את הפירורים לקציצה, ללביבה, מה שאתם רוצים, גם מסביב, להדק היטב. אוקיי? בצורה הזו. וישר או לאפייה או לטיגון, שתמיד טיגון, אין על טיגונים, אין מה לעשות. אוקיי, אז אתם מכינים באיזו צורה שאתם רוצים. אוקיי, אז אתם מכינים באיזו צורה שאתם רוצים, וקדימה, בואו נתגן אותם. עכשיו אני מחממת מחבת רגילה, על כל גז רגיל. אם יש לכם טפלון, מעולה. שמן קנולה או חמניות. אני אשים בערך
גובה של 2 מילימטר. המחבת חמה, שמן צריך להיות חם שלא ידבק לנו, אבל לא רותח מדי, כדי שגם מבפנים הקציצה ככה תתגן לנו. אז אני אניח את הקציצות, ואם אני רואה שהשמן יותר מדי חם, אני מורידה את החום. זאת הקציצה בלי טיבול הביצה. זהו. בערך 2 דקות מכל צד, להפוך בזהירות, שזה לא יתפרק לנו. ואנחנו מחכים שצד אחד יזעיב ויקבל קרום, ואחר כך אנחנו הופכים. לאחר כ2 דקות צד אחד כבר קיבל קרום, אז אני בזהירות עם איזה ככה מרית או כף רחבה להפוך בזהירות, אוקיי? כי אחרת זה יכול להתפרק, וגם שהכלים יהיו יבשים, שזה לא ישפריץ לכם, אוקיי? הן עדינות מאוד, אז ממש בזהירות. אלה עדיין לא, עוד טיפה. אז להנמיך את האש ולתגן כדקה וחצי, 2 מכל צד. מה שמוכן אנחנו מוציאים על נייר סופג, ככה שיספוג את עוטפי השמן. אז בזהירות עם הקציצות, ולנו טעים. אז תודה רבה למי שהיה איתי בערוץ. אני לי קרביץ ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. מי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם, וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם, ובכל פעם שאני מעלה מתכון אתם תקבלו את זה כהודעה. אז איזה כיף לנו, תראו כמה דברים טעימים ועושים טוב על הנשמה. אז תודה רבה ונתראה בסרטון הבא. להתראות, ביי ביי. מטבח בקלי קלות ליקרביץ מציג חמות במחבת, קציצות פירה תפוחי אדמה עם בצל מטוגן ועשבי טיבול, מאוד טעימות ומפנקות לכל המשפחה, או פרווה או טבעוניות למי שרוצה, או בתנור או בטיגון. אני ליקרביץ ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין שפע מתכונים טעימים ומפנקים, והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו, נסו ותהנו בתיאבון.